מיוחדים של גיבוש מטורף, שכולם במלון אחד וכולם ביחד, לפי החטיבות, עם המשפחות. אנחנו לא מקבלים פה אירוח רגיל, אנחנו ממש מקבלים פה אירוח של משפחה. המשפחות שנמצאות פה איתכם, היקרים לכם שנמצאים פה איתכם, מגיע להם מחיאות כפיים. שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי, אני לא הולך עד שכולכם מג'נונים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי, לא נעצור עד שכולכם מג'נונים. כמו הנופש שאתם באים עם כל המשפחה, זה הכי מרגש אותנו, שאני רואה את הילדים שלכם, שכבר מכירים אותי, כאילו הם יודעים כבר שיש ועד בכלל, ושהכי טוב זה לעבוד בכלל ביטוח. תודה לחיים כהן ולאלון, השף פה. שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי, אני לא הולך עד שכולכם מג'נונים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי, לא נעצור עד שכולכם מג'נונים. להיט, תרימו לי להיט, תרימו לב עולה, הקצב כאן עולה. מהפכה של צמחה, כי כולנו משפחה, ונרקוד בדירוף, כי הגיע הזמן לעוף. מעכשיו רק שמחה, משקיעה והצליחה. השתגענו חוויות מדהימות והמון פינוקים ושלווה, מה צריך עוד? היה ממש כיף, הכל מאוד מתוכנן ומאוד נהנה, הכל מאורגן כמו שצריך, זה היה באמת מושלם, לא היינו צריכים לצאת מהמלון לשנייה. ממש היה אחלה, היה ממש כיף, אחת מהפרשות הכי טובות. עם עוד אחד במלון הזה צריך להירגע אחרי נופש כזה. 25 שנה לא היה דבר כזה בכלל ביטוח. מטורף. עכשיו